חכם. לא, שלח לי זה לא. סתם זה פה. זה 8:02. פחות משתי דקות. ואני מספרת אותו גם זה מה רואים עבורי. הוא חוזר להגנה. ונראה לי כאן אני רוצה לסיים את זה. כך לפחות. אז הפעם יהיה כל עצמי. לא, יהיה גול שלי לטובתי לי. וכך מקומי נראה לי לפרוש. אבל הוא לא יכול. למזלי הרב, זו הייתה נגיחה יפה. והזדמנות שנייה להכניס, לא. בפרק הבא אני אראה לכם סתם גרשים. תתלהבו, אני אעשה עוד פרקים. אני רוצה לראות 10 סאבים לפחות, ו10 סאבים, ו20 לייקים לסרטונים לפחות, ו50 צפיות, כדי שהפרק הבא יהיה Call of Duty, שאחד הפרקים יהיה Call of Duty, וכאן אני מתחיל לעשות משחק חדש. לא יודע, עצבים, כי ניצחתי את הקודם. עכשיו נגד מי אני? משחק חדש. קוראים לנו בו. בחיים לא נותן נגיחה מבחינה לשם. 2-0 קרן בנזמה. ועכשיו אני יוצא להתקפה. לא. בואו נראה. יאללה. בנזמה מחטיא את זה. בואו נראה את זה. וזה הגול עצמי. בואו נראה אם גם המשחק הזה יהיה ניצחון שלי. כמו כל השאר. סוף יש לי משחקים שאני טוב בהם. ואולי אני אעלה פרקים של מיינקראפט אונליין במיינקראפט רגיל סורווייבר לבד במדריכים. מי שצריך מדריך למשהו אני אומר אם אני מכיר או לא, ואני אעשה מדריך אם תרצו. וגם אני אעשה מדריכים בלי לשאול. לדוגמה אני אעשה מדריך תרגילים בכדורגל או משהו, לא יודע, תרגילים בפיפא, עצות לפיפא, מה שתרצו, עצות למיינקראפט אני יכול לעזור ממש. מיינקראפט אני חזק, בקושי אפשר לנצח, להיות יותר טוב ממני. אני שורד מצוין. ובואו נחזור לסרטון הזה, ולא סתם לדבר. לדבר על עצמי זה לא טוב. ועכשיו זה עומד להיכנס. ופה קוראים בנזמה מחטיא. משום זו הרמה גרועה כל כך. ופה בנזמה מחכה. פשוט מחכה. כאן משחק חכם. זה חכם. בנזמה סוף יודע מה לעשות. זה מאוד כיף לי לראות את זה קורע אותו. כמו במשחק הקודם, 10-2-6-3.
7, 3. כמה גולים עצמיים הוא יכול לתת לי? תודה, תודה, תודה. אם זה מוזר. קטנה. איזו עצירה מדהימה. 7, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. שתיים, 1. איזה גול.